תניא ליום י"ד טבת, אנחנו מתחילים היום את פרק י'. בתחילת התניא אדמו"ר הזקן שאל מהי המהות הפנימית של המושגים צדיק, רשע ובינוני, וכדי להסביר את המהות הפנימית של שלושת המושגים האלה, אמר אדמו"ר הזקן, צריך קודם להבין את המהות הפנימית של יהודי. באמת בפרקים האחרונים שלמדנו הסברנו מהי מפת הנפש של יהודי, גם הנפש האלוקית וגם הנפש הבאמית, ומה יחסי הכוחות ביניהם. לפי כל מה שהסברנו עד עכשיו, נוכל עכשיו בפרקים הבאים סוף סוף לענות מי זה הצדיק, מי זה הרשע ומי זה הבינוני. פרק י' נסביר מי הוא הצדיק, ונראה שיש בזה שתי דרגות. מי הוא הצדיק, אומר אדמו"ר הזקן, זה זה שיתגבר על הנפש הבאמית שלו, גם במחשבה, דיבור ומעשה, וגם בלב, גם בלב הוא יתגבר על הנפש הבאמית, גם שם הטוב ניצח את הרע. בניצחון הזה, בתוך הלב של הטוב על הרע, נראה שיש שתי מדרגות. צדיק ורע לו, וצדיק וטוב לו. צדיק ורע לו זה כזה שעדיין יש בו קצת רע, אבל הרע כפוף לגמרי לטוב. צדיק וטוב לו, אחד כזה שהפך את כל הרע עצמו לטוב. נראה את כל זה בפנים, נמצאים בעמוד 28, פרק י'. והנה כשאדם מגביר נפשו האלוקית ונלחם כל כך עם הבאמית, עד שמגרש ומבאר הרע שבה מחלל השמאלי, כמו שכתוב, וביארת הרע מקרבך, לא רק שבמעשה הוא מגרש את הרע, או בדיבור, או במחשבה, גם מהלב הוא מגרש את הרע, ואין הרע נהפך לטוב ממש, אבל הוא עדיין לא הצליח להפוך את הרע לטוב, אז אמנם הוא צדיק, אבל הוא נקרא צדיק שאינו גמור וצדיק ורע לו. זה אותו עניין, צדיק שאינו גמור, כי עדיין יש בו קצת רע. מה זה צדיק ורע לו? דהיינו שיש בו עדיין מעט מזה רע בחלל השמאלי, אלא הרע הוא לא, מה הכוונה הוא לא? לא עם וב, הרע הוא שלו, הוא כפוף, אלא שכפוף הוא בטל הטוב מחמת מיעוטו. יש שם כל כך מעט רע והטוב יש הרבה יותר, אז הרע בטל הטוב. עד כדי כך יש בו מעט רע שהוא לא מרגיש את הרע הזה בכלל, ולכן נדמה לו כי ויגרשהו וילך לו כולו לגמרי, הוא מרגיש שאין בו רע בכלל, אבל עדיין יש בו טיפה רע. במה מתבטא בזה שיש בו עדיין טיפה רע? אומר אדמו"ר הזקן, אבל באמת אילו חלף והלך הוא לגמרי כל הרע שבו, היה נהפך לטוב ממש. אם באמת כל הרע היה כבר נעלם, אז הרע עצמו היה הופך לטוב. כיוון שהרע לא הפך לטוב עדיין, אז נשאר שם עדיין טיפה רע, רק שהרע הזה אינו מורגש. וביור העניין מסביר אדמו"ר הזקן מהצד השני, איך זה בצדיק גמור? כי הנה צדיק גמור שנהפך הרע שלו לטוב, ולכן נקרא צדיק וטוב לו, אצלו כבר אין רע, אצלו מה שיש זה רק טוב, איך הוא מגיע לדרגה הזאת שהוא צדיק וטוב לו שהרע הפך לטוב? אומר אדמו"ר הזקן, הוא על ידי הסרת הבגדים הצועים לגמרי מהרע, דהיינו למאוס מאוד בתענוגי עולם הזה, להתענג בהם בתענוגות בני אדם, למלות תאוות הגוף בלבד ולא לעבודת השם. הצדיק וטוב לו הוא מגיע לדרגה הזאת על ידי זה שהוא מאס לגמרי בכל ענייני העולם הזה, אין לו שום רצון, שום חשק, שום תאווה למלות את התאוות של הגוף. כל ההתעסקות שלו עם ענייני העולם זה רק לעבודת השם. מפני אותם נמשכים ונשפעים מהקליפה וסתרא אחרא, כי גם דברי היתר, כמו שלמדנו בפרק ו' וז', גם דברי היתר נמשכים מהקליפה, אז אם זה דברי היתר שהם לא לעבודת השם, הוא מואס בהם. וכל מה שהוא מהסתרא אחרא, הצדיק גמור, הוא שונאו בתכלית השנאה. למה הוא כל כך שונא את כל מה שמגיע מהסתרא אחרא? אומר אדמו"ר הזקן, מחמת גודל אהבתו להשם וקדושתו, באהבה רבה בתענוגים וחיבה את הרע הנזכרת לעיל, מה שלמדנו בפרק ט', שיש לו כזאת אהבה לקדושה, יש לו כזה תענוג מאלוקות, תענוג כלווי, כזה תענוג מהתורה, שלא נשאר שום מקום של תענוג מענייני עולם הזה. הפוך, ענייני עולם הזה הוא מואס בהם לגמרי, כי הם בדיוק ההפך מהקדושה. הקדושה מקרבת אותו לקדוש ברוך הוא, יש לו תענוג בזה, הקליפה מרחיקה אותו. כמה שהוא אוהב יותר את תענוגי הקדושה, ככה הוא יותר מואס בתענוגי עולם הזה. כי הם זה לעומת זה, כדכתיב, תכלית שנאה שנאיתים, לאויבים היו לי, חקרני ודע לבבי וגומר, זה בדיוק שני הפכים, תענוגי עולם הזה, ולהתענג על הקדושה זה שני הפכים, לא יכול להיות שאוהבים את שניהם ביחד. לכן אם יש אהבה אמיתית לקדושה, אז ממילא יש סלידה ושנאה ומיאוס מכל תענוגי העולם הזה. אומר אדמו"ר הזקן, וכפי ערך גודל אהבה להשם, כך ערך גודל השנאה לסתרא אחרא והמירוס ברע בתכלית,
כי המיוס הוא הפך אהבה ממש כמו השנאה. זאת אומרת, כמה שאוהב יותר את המלך, אז ככה הוא שונא יותר את כל האויבים של המלך. אז כמה שאוהב יותר את הקדושה, ככה הוא שונא יותר את הקליפה. אז זה לגבי צדיק גמור, יש לו תכלית השנאה לאויבים של המלך, לקליפות, לתענוגות העולם. עם אלה יש לו גם תכלית האהבה למלך עצמו ולאוהבים של המלך. יש לו גם הכיוון ההפוך, יש לו תכלית האהבה להתענג מקדושה, אז עם אלה תכלית השנאה לקליפות, זה צדיק וטוב לו. מה לגבי צדיק ורע לו, צדיק שאינו גמור? אומר אדמור הזקן, וצדיק שאינו גמור הוא שאינו שונא הסית רעך בתכלית השנאה, ולכן אינו מואס גם כן ברע בתכלית, כיוון שאין לו תכלית האהבה, אין לו גם תכלית השנאה. וכל שאין השנאה והמיוס בתכלית, על כן נשאר איזה שמץ אהבה ותענוג לשם, ולא הוסרו הבגדים מצויים לגמרי מכל וכל. ודאי שהוא עדיין לא נמשך לתאוות, ודאי שלא שייך אצלו עניינים של תאוות וענייני העולם הזה, אבל שמץ אהבה לעולם עדיין קיים אצלו בהלם. ולכן, כיוון שזאת קיים באלם, לכן לא נהפך לטוב ממש, מאחר שיש לו איזה אחיזה עדיין בבגדים הצויים. כמובן, זו מדרגה מאוד גבוהה בעבודת השם, ולא הרבה זוכים להגיע לזה, שהטוב יתגבר על הרע, אבל בכל זאת, בסופו של דבר, עוד נשאר שם טיפה רע, בהמשך הפרק נראה גם במה זה מתבטא. יש לו איזה אחיזה עדיין בבגדים הצויים, אלא שהוא בטל במיעוטו, וכלא חשיב. ולכן נקרא צדיק ורע, לאומר אדמור הזקן, איך צריך לקרוא לזה? צדיק ורע, כפוף ובטל לו. זאת אומרת שיש בו רע, קצת רע, אבל הרע הזה בטל אליו. ועל כן, כיוון שעוד נשאר בו טיפה רע, ואיפשהו יש שם עוד איזשהו אחיזה בענייני העולם, ועל כן גם אהבתו להשם אינו בתכלית. ולכן נקרא צדיק שאינו גמור. זאת אומרת, נסכם, הצדיק הגמור, יש לו אהבה גמורה בתכלית לקדוש ברוך הוא, כי כל הרע שבו יתהפך לטוב. הצדיק שאינו גמור, האהבה שלו להשם היא לא בתכלית, כי נשאר שם טיפה רע, אבל בוודאי שהרע זה כפוף ובטל הטוב, ולכן גם בלב הטוב שולט, ובוודאי שמחשבה, דיבור ומעשה, רק הקדושה שולטת. עד כאן.